אהלן! לפני שנים רבות, במדבר, ישב לו רועה צאן, שהיה מחובר לטבע, נושם, רגוע, מנגן בחליל, עיזים, כבשים, רועה צאן. פסוט. אנשים באזור הכירו אותו והיו מגיעים אליו, להתייעץ איתו, לחשוב, להתלבט, לשתוק קצת, לשמוע מנגינה, לחזור לסדר יום שלהם. יום אחד הוא יושב שם על ההר, פתאום רואה מרחוק ענן מלא אבק ולא הבין, חושב שזה סופה, התחיל לנסות ככה להתמגן. תוך כדי הוא רואה שמתוך הענן יוצאת כרכרה, מרכבה, המלך מגיע, יורד ממנה, מגיע אליו, אומר לו שלום לך, תשמע, שמעתי עליך סיפורים מדהימים, אני הגעתי למסקנה, אני חייב אותך איתנו בארמון. אומר לו הרועה צאן, אני בארמון, מה, איפה, איך, מה הקשר? תשמע, שמעתי שאתה יודע ככה לדבר עם אנשים, אתה יודע לנשום, אתה יודע להירגע, להרגיע, אנחנו חייבים אותך אצלנו, למה יש בלגן, אתה לא יודע איך זה אולי, אבל הוא מושך לפה, הוא מושך לשם, פוליטיקות, ארגונים, כספים גם, בלגן. אני צריך איזה דמות ככה שתבוא, תביא אווירה טובה, אתה יודע, לרענן את המערכת. הרועה צאן אומר, אני אחשוב על זה, מתלבט, מתייעץ עם אשתו, משיב תשובה חיובית, והולך עם המלך לארמון ביחד, מסדר להם שם המקום, בקתה, וחיים טובים ומאושרים. אחרי תקופה, פתאום הצרור שלו הולך וגדל, של הרועה צאן, והוא ככה נהיה משנה למלך, כל אחד סומך עליו, בא, מדבר איתו על הסודות שלו, מסביר לו איך הולך אצלו, מספר לו את הפחדים, הטינות, הסודות, הכעסים, החלומות, הוא יושב, מקשיב, מנגן, שר, מרגיע, וצובר כוח מתוך אמון, מתוך אהבה, שזה כמובן הפריע מאוד למי שהיה משנה למלך הקודם, שהתחיל להרגיש שכל הכוח שהוא קיבל עד היום דרך שליטה ואיום ורודנות וכל מיני תככים ומזימות שהוא הלך והרג סביב אנשים, הולך ונשמט לו מתחת הידיים, כי אנשים כבר לא שמים עליו, לאט לאט נהיה להם עמוד שדרה, עצמי, עצמאי, מלא עצמאות ועוצמה, והם ככה כבר לא מפחדים מהלחצים והמניפולציות שהוא מפעיל. אז הוא הולך כל פעם, לוחש על אוזנו של המלך, אומר לו, תשמע, רועה צאן שהבאת, מה זה, נכלולי, גנב, הוא זה שמערים עליך פה, הטבעת שנגנבה של המלכה זה הוא, המעילה בכספים האחרונה זה הוא, כל פעם ממציא עליו איזה סיפור, והמלך יודע שהכל שטויות, הוא מכיר את הבן אדם, אבל לשון הרע, אם לא עושה הכל, עושה חצי. איי, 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 באמת יום אחד שבר אותו המשנה למלך הקודם, בזה שהוא בא ואמר לו, יש חדר אחד שהרועה צאן לא פותח, לעולם, לא נותן גישה, אתה יודע למה? שם הוא מחביא את כל ה... אומר המלך, יאללה, בסדר, זה משהו שאפשר לבדוק. אומר לרועה צאן, בוא איתי, אנחנו רוצים לעשות ככה סיור בארמון, בוא תראה לי כל החדרים, מה קרה בשנה האחרונה. הוא הולך, פותח לו, הנה פה חדר המכונות, חדר המפות, חדר הכביסה, חדר ה... טה-טה-טה, מגיעים לאיזה חדר, הופ, עובר עליו, ממשיכה לו, אומר המלך, בבקשה, מה פה? לא, בבקשה, אם אפשר, המלך, אל תיכנס לפה, אני אף פעם לא ביקשתי כלום, משהו אחד אני מבקש, שחרר את החדר הזה במנוחה. אין לי ברירה, הכירי, רק בשביל זה יצאנו פה לדרך, פתח, כן, לא, כן, לא, פותח. כולם מכניסים את הראש לראות מה יש בפנים, מסתכלים, לא רואים כלום, רואים כיסא, חליל, איזה בגד רואים, זהו. אבל המשנה למלך הקודם מבין שמר גורלו לפניו, אבל מנסה להציל את עצמו, הולך שובר את החליל, שובר את הרצפה, שובר את התקרה, אולי איפשהו הוא מחביא בפנים את הכסף, כלום. טוב, בכל זאת, כבר הגיעו, העמידו אותו בפינה, את המשנה למלך החדש, אומרים לו רועה צאן שעבר, מה הסיפור, מה זה החדר הזה, אתה מבזבז לי פה חלל על, על, על מחסן לחליל? הוא אומר לו רועה צאן, שמע, אני באמת לא רציתי להגיד את זה, אבל כבר אני רואה שאין ברירה. אני באתי לפה, ראיתי איך כל המערכת פה מתנהלת, אמרתי, אם אני לא שם לעצמי איזה מקום שאני נכנס שעה ביום לשבת, לנגן, לחשוב, לנשום, לזכור מאיפה באתי, בשביל מה באתי, אז אני בקלות אסחף, ועוד יומיים אני אסתבך איתכם פה בתוך כל הקלבסה, ומי יודע איפה אני אצליח לתת לכם איזה אנרגיה של שמחה ואהבה, זה לא יוכל לקרות. אבל באתי לפה פעם בשבוע, אני יושב, נושם, מרגיע את עצמי, נזכר בערים, בכבשים, בעננים, בשמיים, הופ! יש לי כוח גם לשמוע את כל מה שעובר עליכם. אז בדיוק כמו החדר הזה של הרועה, עם החליל והאוויר והמחשבות והרגשות, אלה יהיו המפגשים בינינו, בהם אנחנו נטען בלב ומנוע לכל מה שאנחנו הולכים ופועלים וחושבים ורוצים ועושים ורצים ומתרוצצים במשך היום. עם ההשראה הזאת בסרטון הבא נחמם שלושה מנועים ואנחנו מתחילים לעוף.